Привет, друзья, как дела? Я опять вернулся, я знаю, что это видео немножко опоздало. И немножко, ну, знаете, поздно пришло. Ну, потому что я был занят, у меня новая работа теперь. И из-за этого я задержался. Но в конце я вытащил это видео. Короче, это видео будет как Black Eyes, но в этот раз немножко поинтереснее. Я еще один Black Eyes получил, но в этот раз в хорошее оружие. То есть для хорошего оружия. И это для вот этого оружия. Вот. И да, это... крикнул, что у меня немножко аж голос был слабый, но да, короче, это Black Eyes видео будет немножко по-другому, потому что я буду с другом его играть, не один всегда, в этот раз с другом, так что решил сделать поинтереснее, надеюсь, вам понравится. אל תכוון עליו, תכוון, תיקח פיק יותר קטן אחי, של פיקסל כזה, לא... הנה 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 בא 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 אל תזוז הרבה אם זה קורה לך, זה בסוף יבואו הנה הנה ואין נה היו כאילו איי ביץ' שמאל אחי נראה לי שמאל הוא יורה שם לך תגנוב להם אחי, זה אחד, נו מקסימום אתה תמות זה קוויק אחי פה? אני לא יודע, לא סקלתי על ואלק אחי הנה זה נו מה, לא, לא, אל תיתן ג'אמפ אחי אל תיתן ג'אמפ לא פה, לא פה אחי, אל תקפוץ כי אתה תיפול זה מה... לא יקפוץ, אני נשאר בפה המוות ודאי הנה, עכשיו, עכשיו תקפוץ איפה פאק איז דאט ביץ'? איפה היא? אה, הנה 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 תרוץ תרוץ מהר אחי תרוץ I don't know הנה זה החוב אתה חייב תקל את זה יש! שי בויז וואו הוא הביא לו כי באתי לראות לו בראש מילי? לא, אה כן לא שמתי, מה? אתה משחק סמוק? באמת מה אחי זה פאקינג לא היה, אם זה היה אצ'ו, אוקיי כן אחי אני זק סמוג אחי סמוקר מאוס? אין לך זמן אחי יש לי לא אחי את כל הזמן שבעולם הנודים הכי חזקים שלי זה בלילה רק שתדע במקרה אם רצית לדעת זה היה או, הרסתי עוד דברים. כן. הוא אוכל את הסביכים, איזה לבל הוא? הוא לבל 101, הוא לא יודע איפה מצלם אותו. זה דם, זה משק. אומייגאד, אני ילד רע. אחי, לעזור, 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 איך אחי? וואו. מה, איך קיבלתי שוט, אחי? אם דוקאבי היה לו את השוטגן וקיבלתי שוט ממנה... אה, לא, זה קל לי. טוב, יש לה לאקי, אחי. יופי. וואו. רצה לעשות לי... מה? עשיתי פשוט טלפורט אחי. אוקיי.
make it nightly. But what size are? כבר שכחתי את כל הכפתורים. חשבת זה סמוק יעני? אני בא ללחוץ G אבל... הנה, הדיפיוס פה. אני לא יודע, אני מסתכל עליך אחר. זופיה, נייס. ילד רע. שימו לה פירסינג, כמו ל... קאלי. זהו. זה כל האליט פירסינג. אם היה לי לפגוע בו. יש. ладно, друзья, надеюсь, вам понравилось это видео. Я, конечно, у меня есть планы на еще видео, ну, я не знаю, когда они выйдут. Я постараюсь каждую неделю, если не каждую неделю, то каждые две недели вытащить видео, потому что я очень занят. Ну, а кроме этого, надеюсь, что вам понравилось видео, подпишитесь, поставьте лайк, если хотите, и все это. Ну а пока что увидимся на следующем видео. Пока-пока.